בואו נהיה עם האיש שהפכת אותו למתלבש הטוב ביותר במחזור הזה. משה פרימו עם החגיגות. משה, אנחנו איתך. בואו נרגע. טוב, אנחנו תוך כדי החגיגות של מכבי נתניה. התבקשנו לעשות את זה על הדשא, קיבלנו אישור, והשחקנים והבעלים חוגגים. הוצאנו מהחגיגות את המאמן סלובודן דראפיץ', אלן סלובו. אלן. תשמע, לפני שנה בדיוק בשיחה הראשונה שלנו אמרת, מינוס 9 לא יהיה פשוט. היום שאני לוקח את כל השנה אחורה, די בסדר היה. כן, לא ידענו לקראת מה אנחנו הולכים. כשחתמתי חוזה עם עורך דין שלי, רועי דניאל, אתה יודע, אמרנו שאולי אנחנו יכולים לעשות את זה משהו בלתי אומן, ואף אחד באירופה ועולם לא עשה את זה, ואני שמח שאנחנו הצלחנו לעשות את זה. בהתחלה לא ידענו לאיזה כיוון אנחנו הולכים, בנינו קבוצה חדשה סביב ערן לוי ודיה סבא, שיחידים עוד ודין גל שנשארו משנה שעברה, הכל עם, אתה יודע, שחקן השחקן, ממגן ימני, ממגן שמאל, בלמים, הכל מחדש, ואני שמח מאוד שהתחבר מאוד מהר, ובאמת שיחקנו עונה כדורגל טוב, ואני שמח בשביל זה. תודה סלובו, עוד מעט נמשיך. אייל סגל מצטרף אלינו גם אחרי החגיגות. אייל, תשמע, אתה עברת שנה מטורפת. מהרגע שלקחת את הקבוצה, אנחנו זוכרים את בית המשפט עד היום. האמנת שתגיע לרגע הזה, או שחששת בגלל המינוס 9, אולי זה ייקח לנו שנתיים שלוש? אמרתי בתחילת הדרך, תנו לנו לראות שהקבוצה מתחברת. כי אם היא מתחברת, המינוס 9 לא תהיה הבעיה. הבעיה העיקרית זה יהיה החיבור, ובאמת ראינו מהר מאוד שהקבוצה מחוברת, והגענו ליום הזה. עכשיו אתה יודע, כל המחמאות של בעולם, עכשיו עולים דרגה. ליגת העל, לא פשוט, אייל. אתה כבר מתארגן, אתה יכול לעשות את זה, אתה עושה את זה לבד. מה עכשיו כל האוהדים של נתניה, אלפים בכל המדינה, רוצים לשמוע ממך איזה נתניה תהיה בליגת העל? קודם כל, זה לא אלפים, זה עשרות אלפים. ואני שמח שבשנה הזאת סלובו והלהקה שלו עברו עשרות אלפי אנשים להיות מאושרים. באמת, שבת, שישי אחרי שישי, אנשים נכנסו לשבת מאושרת. לגבי העונה הבאה, קבענו שדקה לפני שאנחנו מסיימים את המשימה, אנחנו לא נשב, אנחנו נשב בשבוע הבא, נחשוב יחד, ואני משוכנע שתהיה לנו קבוצה מרגשת, כי קבוצה מרגשת יותר חשובה מלזרוק כסף. אני רואה דמעות בעיניים? דמעות בעיניים יש לי כבר לא מעט זמן, ואני שמח שהדמעות האלה הן דמעות של אושר. עכשיו, בהמשך לשאלה של אייל סגל, בעצם על הכתפיים שלך, שנתניה תתבסס בליגת העל, אתה הולך להכין קבוצה לליגת העל, מה שהיה בליגה לאומית זה שונה לגמרי, סלובו. בהחלט שליגת העל משהו אחר לגמרי, אבל אתה יודע, הרבה אנשים גם אומרים שהם פה שחקנים שיכולים לשחק בליגת העל. אנחנו היינו שם בליגת העל, ואנחנו רואים שיש פה הרבה שחקנים כישרונים, וכן, אנחנו יכולים לעשות באמת קבוצה אטרקטיבית שקל יכול להתחבר אליה, וזה מה שאנחנו רוצים לעשות. ואין ספק, באמת, כמו שאייל אמר, ובאמת, אייל נתן לנו את השקט, ואתה יודע, לעשות מה שאנחנו רוצים, שבלבדתי באחרים לא נותנים, ובאמת, והבאנו כולנו למכבי נתניה, אני ושי ואני ואופר, באמת, עשו עבודה נהדרת, ועם השחקנים כישרונים, אנחנו רוצים באמת להמשיך, אנחנו נראה מי יכול להמשיך איתנו, מה טוב לנו, מה לא טוב לנו, מה אנחנו יכולים לצרף, ומקווה מאוד שנעשה את העונה הבאה, העונה באמת, מכבי נתניה שיכולה להביא קהל הנפלא הזה למגרשים, ומגיע להם. אייל סגל, סלובודן דראפיץ', קודם כל אני מודה לכם בשם ערוץ הספורט, כי משדרים אתכם כל השנה, ובאמת הייתם, איך אומרים, הדובדבן של בקצפת. תודה רבה לכם, בהצלחה בעונה הבאה. תודה רבה. תודה. כל טוב לכם. כן, סלובודן דראפיץ' המאמן, אייל סגל הבעלים, אחרי שנה מינוס 9, באמת לא קרה דבר כזה שקבוצה עלתה בעונה הראשונה, זה, מאחוריה גם אלפי אוהדים, אייל סגל אומר עשרות אלפים ברחבי המדינה, כולם פה בציפייה, כל האוהדים הנפלאים של מכבי נתניה בציפייה כבר לעונה הבאה, אנחנו מכתירים היום את העולה הראשונה לליגת העל, כל טוב לכם, שבת שלום, להתראות מנתניה. תודה רבה, משה, ברכות למכבי נתניה. לעלייה שלכם. חברים בקונטרול, האם נראה גם את השערים של נתניה? יאללה, קדימה. שון וייסמן הוא הג'קפוט היום של מכבי נתניה, והוא עושה את זה בגדול. מכבי נתניה לא במשחק משובח במיוחד היום. מצליחה.
במבצע הזה, שווייצמן מצחיל את המהלך, דיאר משחרר את הכדור, והוא קובע 1-0. זה היה בדקה 12 בפתיחת המשחק. הוא גם נותן לסבא, הוא נותן את הכדור העומק, ויודע לרוץ לצד שני לקבל את הרוחב. ביתר תל אביב, קבוצה מצוינת העונה הזו, מאומנת, נראית טוב, חוזרת למשחק עם כדור רוחב שאותו פוגש דור ז'אן ומאזן את התוצאה. אבל המומנטום הוא מומנטום נתניאתי, כאשר וייסמן הוא האיש שעושה את זה פעם שנייה כאן, מקבל את הכדור. אני רק אם הוא נבדל. זה נכון. וגם השאלה אם כאן היא נבדל, כששחקן עומד על הקו ושואר יוצא קדימה, לא בטוח שאין כאן נבדל. אבל זה כבר היסטוריה. מכבי נתניה בדקה 75 מבטיחה את ההפלה שלה, עושה את זה בסטייל, עם פער גדול מרמת גן שמומקם במקום השלישי, 11 נקודות הפרש, מינוס 9, זה 20 נקודות הפרש בין הראשונה לשלישית. אקו עם 6 נקודות הפרש מהפועל רמת גן, ויש לה גם הפרש שערים טוב יותר. היא צריכה ניצחון אחד, והיא מבטיחה את ההפלה שלה במחזורים הקרובים.